חברים, לי קוראים מוטי לייבל. אני שמח לפתוח את הכנס של CCF, הקואליציה לילדים ומשפחה. הכנס הוא בנושא מדינה ומשפחה, מציאות מול תעמולה. הכנס הזה נולד לאחר שנתיים וקצת של פעילות מאומצת בשטח להצלת נפשות הנקודות בצוותות של ברזל בידי הרווחה ובתי המשפט. מדובר באבות שמנותקים מילדיהם, אמהות שפקידות סעד חוטפות להם ילדים, ילדים שנשלחים לפנימיות, לאבחונים, למרכזי קשר, הורים שמתאבדים, ילדים שמסממים אותם ומדרדרים אותם לסביבה עבריינית ומופקרת מינית, ורשויות המדינה חוגגות על חשבון ההורים והילדים. אנחנו מדברים על בתי המשפט למשפחה, בתי המשפט לנוער, עובדות סוציאליות לסדרי דין, עובדות סוציאליות לחוק נוער, ההוצאה לפועל והמשטרה. כל הרשויות האלה מתואמות אחת עם השנייה, מפעילות אחת את השנייה, וכולם מסונכרנים במטרה אחת, להציס את ההורים זה נגד זה כדי לפרנס את עובדי המדינה. ככל שיש יותר סכסוכים, יותר אבות שמלכלכים עליהם שהם אלימים, יותר אמהות שמלכלכים עליהם שהם מזכיחות, ככה לרשויות המדינה יש יותר פרנסה, יותר סיבות לדרוש העלאה במשכורת, יותר סיבות לדרוש תוספת תקנים, וזה כמובן מספק פרנסה לשלל עלופות. אין לי פשוט מילה אחרת לקרוא לזה עלופות. אני מדבר על בעלי עמותות, על מאבחנים, על פסיכיאטרים ופסיכולוגים, כמובן לא כולם, יש שם לעשות הכללה. עובדות סוציאליות פרטיות כמתאמות הוריות, עובדות סוציאליות בפנימיות, בעלי עמותות של האומנה ועמותות שונות שמקדמות את לכאורה טובת הילד בשיטה היחידה של המדינה מכירה, הכפשת ההורים באמצעות תעמולה, פרופוגנדה. אנחנו מדברים על פרופוגנדה של הפצת נתונים שקריים במסווה של הודעות לעיתונות, כגון שיש מאות אלפי נשים מוכות, מאות אלפי ילדים בסיכון. נכון להיום משרד הרווחה טוען שיש מעל 350 אלף ילדים בסיכון. כלומר, לפי משרד הרווחה, אנחנו צריכים עכשיו להוציא 350 אלף ילדים מהבתים שלהם. כגון שאימא קשרה ילד בשרשרת של כלב לתמונה, זה דברים שמפרסמים בעיתונות, דברים שהם לא נכונים. זה מה שנקרא פרופוגנדה. יש פה הרבה סיפורי זוועות. שאימא אמרה לילד, אין לי מילה בינה להגיד את זה, פשוט לחרבן על תמונה של האבא. לכל העמותות האלה יש דוברים שרק מחכים לסיפורי בלעות שכאלה כדי לפרסם בקבוצת נאטו הודעות לעיתונות. גם העיתונות והטלוויזיה משתפות פעולה עם הרווחה ובתי המשפט. יש היום הוכחות שמשרד הרווחה ועמותות כמו עמותת אלה, אור שלום וקרן הידידות של הרב יחיאל אקשטיין, משלמים שוחד שנקרא דמי שיתוף פעולה לערוצי התקשורת כדי להפיק תכנים תואמי פרופוגנדה. הטלוויזיה לוקחת את הכסף וחוסמת כל עיתונאי שמנסה להביא לציבור את האמת האחרת, האמת מהשטח. וזה בעצם מה שאני, נורי ואני, מנסים לעשות כבר הרבה מאוד זמן. אנחנו פשוט מביאים את המציאות מהשטח. למעשה היום אין הרבה הבדל בין כתב של וואלה, וויינט, ערוץ 2, ערוץ 10 לבין הדוברים של משרד הרווחה ושל העמותות הניזונות ממשרד הרווחה. היום מי שמכנה עצמו ככתב רווחה הוא בסך הכל תדמיתן של משרד הרווחה. הם מקבלים סיפורים, הם בסך הכל חותמים על זה את השם שלהם ומפרסמים אותם. כל שיתופי הפעולה האלה בין הגורמים שמשתלטים על פלפום פרופוגנדה לציבור נעשים במחשכים. אפשר לספור על יד אחת את העיתונאים, כמו העיתונאית המכובדת שנמצאת איתנו פה, נעמה לנסקי מישראל היום. שתוכלי להתמגיע לבחירות מחר את המצל ההגנת שלך. יושבות במשרד הרווחה יועצת משפטית, בתיה ארטמן, שכל פעם שיוצאת כתבה שלא נראית לה, היא מגישה תלונה במועצת העיתונות או סוחרת יחצנים כדי להתנקם בעיתונאים האלה. חברתי שנמצאת כאן על הבמה, לא נשאר טוב, היא יושבת ראש הגלשן, איגוד לקוחות בתי המשפט והרווחה. היא מנהלת בימים אלה עתירה לחשיפת המכרז של ויצו להכשרת עובדים סוציאליים.
כלומר, דברים שצריכים להיות מכוח חוק חופש המידע, דברים שאמורים להיות ברורים ושקופים לכל אחד מאיתנו, למעשה נמצאים במחשכים, ואנחנו צריכים ללכת לבתי משפט, נורי צריכה לקחת כל מיני עמותות לבתי משפט בשביל לגלות מה באמת מסתתר מאחורי הקלעים. היחידה שדיווחה על הסקופ הזה ואלפי סקופים אחרים היא לורי שם טוב. ויצו ומשרד הרווחה נלחמים בה בבית המשפט המחוזי וטוענים שאין לציבור זכות לדעת איך ולמה זכתה ויצו במכרז שמניב לה מאות מיליונים בשנה. כאשר ויצו נגועה בניגוד אינטרסים כפול. ויצו הוא ארגון פמיניסטי למי שלא יודע. יש שם, לא כולם, אבל יש שם שנאת גברים ברמה מסוימת, וגם לא כולם, שוב פעם אני מדגיש. הם גם מפעילות פנימיות ומרכזי חירום, ועיקר פרנסתם הוא מתיווך של השמת ילדים במשפחות אומנה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, איך הייתם קוראים לפעולה הזאת של לקחת ילד ממקום אחד, להעביר אותו למקום אחר ולהרוויח עליו כסף? על הפעולה הזאת אני לא חושב שניתן לקרוא לה בשום דרך אחרת למעט סחר בילדים. לוקחים מוצר מפה, מעבירים מפה, מרוויחים עליו כסף. אין לזה שום מילה אחרת בכלל. כך שיש להם באמת, לכל העמותות האלה, אינטרס לתגבר את חטיפות הילדים מאמהות חד-הוריות. אז בכנס הזה אנחנו נשמע מעורכי דין, נשמע מנפגעי המערכת, גברים ונשים, נשמע מפסיכולוג קליני שנמצא איתנו פה על כל ענייני המסוגלות ההורית וכו', ואני אעביר את המיקרופון אליו.